הייתם פעם בהום סנטר, מצאתם יועץ במחלקה, תגידו? אין יועצים. אתה שואל איפה היועץ? מגיע איזה אחת שונאת אדם, יועץ בהפסקה! מתי הוא יצא? שנה שעברה הוא לא תקשיב! למה את כועסת? כולם עצבנים, הלכתי לקופה, איפה היועץ? נו, יועץ בחל"ת! אומר לה, מה זה בחל"ת? מה, הוא בחופשה ללא תשלום? לא, הוא בחופשה לתמיד, לא קורה. אז מה עושים? ואז הם קורזים לו, יועץ קומקום חשמל, יועץ קומקום חשמל, נא להגיע למחלקה. ואז מגיעה אחת, כתוב לה, זוותה יועצת פרקטי ותאורה. אמרתי, סליחה, אני באתי לקנות קומקום. נו, הפרקט קומקום אותו דבר. אותו דבר. אותו דבר, אתה בבית יש אותך פרקט? יש. על פרקט מה יש? יש שיש. על שיש קומקום, אותו דבר. הלכה, הביאה לי קומקום, כמה עולה קומקום? צרקו, 100 שקל, כמה? הביאה לי קומקום, 500 שקל קומקום. אמרתי לה, מה זה? זה יקר, אין לך משהו זול? אתה אמרת קומקום, לא אמרת זול. את יכולה להביא משהו אחר? בעצבים, פתאום הולכת, אני קולט אותה, מתחילה ללכלך עליי עם חברה של הרוסיה אחרת. מה אתה שטו את העצב? החברה שלה, שטו את המרוקנסק. ואז מתחילות לפתוח עליי, שטי עניין בראש. פתחו עליי שם שתיהן, что не понял, что не понял, да, והחברה שלה שמן גם איתו. ואתה ביניהם, זה נשמע כמו דבורים, פתאום מגיעה אחראית, יא רבייה, סליחה, מה קרה פה, מה הבעיה? אמרתי לה, מה זה סליחה? פתחו עליי פה, העובדות שלך. סליחה, אדוני, אם לא טוב לך, אתה יכול לצאת מהחנות, לא חייב לקנות פה. למה את מתעצבנת גם כן? אדוני, לא טוב לך, לא צריך. תגיד עכשיו, את הערביות האלה מתעצבנת עליך בריקודי בטן, יאללה, שו, לא טוב, אתה לא רוצה, תלך, יאללה, שו בדקן ביחד. מה זה צריך להיות, יאללה? אמרתי לו, סליחה, מה זה צריך להיות? יאללה, שום בדק, יאללה. פתאום הרוסיות מאחורה מוציאות הרבוקה, טם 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 ומתחילות לשיר, לא רוצה, תצא מפה, אתה דביל. והערבי, יאללה,